הדבר הזה של הסינכרוניזציה הזאת, שאני יכול לחשוב מחשבה סתם בשיחה פנימית שלי עם עצמי, בעוד עם נוסע או משהו, פתאום אני רואה שלט שכתוב בדיוק מה שחשבתי עליו עכשיו, כל מיני סינכרוניזציה כזאת. אתה מכיר את הדבר הזה? שאתה חושב על ארטיק ופתאום אתה בוא להתחיל את הארטיקים. כן, או... אני אומר לך, אני חשבתי על צמיגים, ופתאום אני רואה, מרים את הראש, אני רואה שלט, צמיגים, בואו אלינו, כאילו משהו כזה. מה זה אומר? לא יודע, כל מיני, זה קורה לי כל הזמן, יותר ויותר. אתה רוצה שזה יגיד יותר ויותר? יותר ויותר. זאת באמת... או שלא, אני לא יודע. בסדר, אתה חייב לדרך... מה האמת? שזה לפעמים ככה, לפעמים ככה. אז מה, צירופים? יש פול, יש כמות של כמה מחשבות אתה חושב, יש כמות של כמה דברים קורים לך, ולפעמים זה מתאים, לפעמים זה לא מתאים. אז צירוף מקרים. אז צירוף מקרים. כן. זהו. בסדר. צירוף מקרים שלפעמים מניע אותך, לפעמים הצירוף מקרים הזה יש לו משמעות, מעבר לזה. יש לו משמעות באמת? לא, מה הכוונה? לפעמים כאילו, לפעמים הצירוף מקרים, נגיד שחשבת לקנות משהו, פתאום תורא פרסומת לזה, פתאום תורא את זה על המדף. לפעמים הצירוף מקרים הזה יוצר שינוי ממשי. זה לא כאילו סתם צירוף מקרים, אלא צירוף מקרים שגרם למשהו לקרות. בסדר, אז יש לו השלכות, אתה אומר. כן, השאלה, תקשיב, השאלה היא מלכתחילה, האם אתה מייחס משמעות לכל מה שקורה? האם יש השגחה עליונה? כי אם יש השגחה עליונה, אז אם אתה חושב על משהו ואתה פתאום רואה את זה, אתה אומר, מה זה אומר לי? אז אתה גם צריך לשאול הפוך, אם אני חושב על משהו ואני לא רואה את זה, מה זה אומר לי? נכון. זה צירוף מקרים, תראה, חשבת על זה וזה לא ראיתי את זה. כן. אז למה אלוהים ראה שאני חושב על זה ולא הראה לי את זה? כי אתה יודע, אין מישהו, רגע, הוא חשב על זה טוב, תראה לו את זה. זאת אומרת שהוא גם לפני כן בדק, חשב על זה, אל תראה לו את זה, תסתיר לו את זה. או למה אני הרבה זמן חושב על משהו ואני לא רואה את זה אף פעם? אתה יכול לבלוק לכיוון ההפוך, מה זה צירופי מקרים? מה במקרה אני כל כך חושב על זה ואני לא מוצא את זה? אז... יש צירופי מקרים לכיוון ההפוך, אתה מבין את הכוונה? או שאין כלום, או שזה לא צירוף מקרים. לא, סבב, אבל אם אתה בוחר להגיד, אוקיי, אם חשבת את זה וראיתי את זה, כנראה שזה אומר משהו, אז אתה יכול להגיד גם אם חשבת את זה ולא ראיתי את זה, זה אומר משהו. כן, אבל אני לא יודע מה האמת. זה אומר משהו, זה לא אומר משהו. אני רק אמרתי שלהגיד... שאם אתה רואה את זה, זה אומר משהו, אם אתה לא רואה את זה, זה לא אומר כלום, זה לא, זה לא אמיתי. יש מקיף, או שהמקיף הוא אקראי או שהוא סיבתי. הבנו את זה?